יורדים לכביש, לא חוסמים תנועה, לא פוגעים בשום רכוש ציבורי. אז אני אתחיל, אני לא יודע, אם באים לעשות מחאה, אז אני חושב שצ'ה גווארה ייעלב אם אני לא אגיד כמה דברים שהוא אמר. אני אגיד את זה בערבית, ומי שרוצה שאני אתרגם לו, אז אני אגיד את זה אחר כך. إني أحس على وجهي بالألم كل صفعة توجع لأي مظلوما في هذه الدنيا بينما وجد الظلم فذاك هو وطني